סלדן בצד השני, צפוף שם, סלדן מאבד את זה. גוט עם כל שוב, עבירה וכמה נקודות. גולן גוט ממשיך בדיוק מהמקום שבו עצר. אנגולה לוקח את זה לסל, סל ועבירה. מילר, תוקף מוקדם, מילר, איזו פעולה נהדרת. לא לוקח את הזריקה, מיד החילוף יהיה עידו פליישר. קררה, בום! וואו, איזה דקות. ויש תיקון של נועם אביבי. אחרי ריצת 8-0, או, וואו! סלדן, חוף לחוף. בוא ניקח את זה שוב. סלדן, רואה כי טוב, אף לצד השני. יכולה לחזור לתמונה, גם בסגל הקצרצר הזה. לוי עכשיו מניח את הנקודות הראשונות. אנחנו ב-63-49, נועם דוברת. הנה הניסיון מהפינה, למה לא? ביטור קשה, ל-2, דוברת מחתי, אבל זה נופל בידיים קדומות. פלד לוקח עוד אחת, גם זה הולך טוב! הילד מתעורר לחיים. נועם אביבי, 4 עבירות. מיטשל, הפעם לא מול מיינסי, לכאורה יותר נוח. ותראו מה קורה פה. תקועה לחלוטין. 18-2, זו הריצה. מילר בורח עכשיו, הוא מוציא את כל העצבים. 69-66. למכבי ראשון לציון. בינתיים אנגולה, דרייב יפה לסל. 2-3 פעולות כדי שלראשון יהיה כאן סיכוי אחרת. נס ציונה עם הכישרון תחזור מהר מאוד להוביל. רחוק מעיני השופט הרחוק, ובינתיים אנגולה עם פעולה ענקית, ופלד הצעיר שוב מבצע עבירה על קלעי. גוט בפינה, חייב לקחת על עצמו. גוט, זה נכנס, ויש גם עבירה. מה זה? ל-34 נקודות אולי הוא לא יגיע היום שוב. גולה בינתיים זורק שם את האיש שלו ותופר את השלשה מהפינה. והכדור הזה אצל כל שוב. הנה כדור, שימו לב, אף אחד לא יורד. אביבי, אין נקודות. עוד ניסיון, וזהו זה. נס ציונה מגרדת את הניצחון. גודס לא מאמין.